ענף הזית בארץ ובעולם נמצא במשבר. מאז כניסתה של הרפורמה והפחתת המכסים, אומרים במשרד החקלאות, נקרתו כ-200 אלף עצי זית, זאת כתוצאה מחוסר הוודאות של העוסקים בענף. כיום 50% משמן הזית בישראל בעצם מיובא. איתנו בעניין הזה ראובן בירגר, אגרונום מגדל זיתים, ויאנקלה מוסקוביץ', יושב ראש ועדת החקלאית ברמת הנגב. לילה טוב. לילה טוב. ראובן, למה בעצם לקרות עצי זית? כי זה לא כלכלי לגדל זיתים לשמן במדינת ישראל. אנחנו נבדלים משאר העולם בשלושה פרמטרים עיקריים. מחיר המים, שפה הוא רגילטורי. המדינה קובעת את מחיר המים. במדינות אחרות כמו ספרד וארצות הברית, מחיר המים הוא נקבע על ידי היצע וביקוש, ומקורות המים הם של החקלאים, ולא של המדינה. בישראל מקורות המים הם של המדינה. אז זה אחד, מחיר המים. הדבר השני זה מחיר העבודה. משום מה, אנחנו כאילו שווים לאיחוד האירופי בתנאי העבודה, אבל כשאני בודק את זה, ויש לי קשרים בעולם מול הספרדים, הם משלמים פחות על יום עבודה. והדבר האחרון זה העניין של הכשרות. נוטים לזלזל בזה, אבל בישראל אנחנו יכולים לעבוד 5 ימים מתוך 7 ימים בשבוע, ואנחנו קונים ציוד יקר מאוד, מכונות במיליוני שקלים, שבשאר העולם עובדים 24/7. ואצלנו, בגלל ענייני כשרות, יכולים לעבוד רק 5 ימים בשבוע. זה כבר 30% פחות מההוצאות שאנחנו יכולים לשלם. למה לא לייצא בעצם? אנחנו רואים את הבצורת בספרד, את המחסור בשמן זית באירופה, בכלל בעולם. אז למה אתם בעצם לא מייצאים? אז תראי, כמו שבישראל עשו רפורמה להוריד את המכס, אז באיחוד האירופי החליטו להטיל מכס של יורו ו-80 על כל קילו שנכנס לאיחוד האירופי, בגלל שהם רוצים לשמור על החקלאים שם. ואצלנו המצב הוא בדיוק הפוך. ביטלו את המכסים, לאט לאט הורידו, וכרגע, נכון להיום, החקלאים עוד לא קיבלו שום דבר, אבל המכסים כבר ירדו. ובשנה שעברה אני נאלצתי למכור כל קילו שמן ב-18 שקלים. המחיר היום בספרד הוא 8.35 יורו. כלומר, זה מעל 35 שקלים, כפול ממה שאני קיבלתי. כלומר, נוצר מצב עכשיו שהשמן בישראל הוא מהזולים בעולם, ועדיין ברשתות אומרים שהחקלאים הם אשמים. כן, אתה אומר שבישראל השמן הוא בין המקומות הזולים בעולם, אבל מבחינת הצרכנים, היום לשלם על בקבוק שמן זית למעלה מ-35 שקלים, זה המון כסף. אני לא אמרתי שזה לא המון כסף, אבל בעולם משלמים כבר יותר עוד מעט. זה לא, אין שמן בעולם, כי מה שהמחסור בשמן נובע מבצורת שהייתה בספרד. ספרד מייצרים 45% מהשמן העולמי. כן. שנתיים היה שם בצורת, והמלאים נגמרו לגמרי, ולכן המחירים עולים. כן, אני רוצה שנשלב את ינקלה בשיחה. ינקלה, מה, לחקלאי היום לא משתלם לגדל עצי זית בעצם? אולי אתם שכחתם, אבל בשנתיים האחרונות, קצת יותר אפילו, היבואנים לחצו על האוצר לפתוח באופן מוחלט את יבוא השמן זית לישראל, כולל הורדת מכסים באופן מוחלט. אבל זה מצחיק, אנחנו רוצים לייבא שמן זית, וכאן עוקרים עצי זית, אז איפה ההיגיון? אני באמת שואלת. אז אני רוצה לענות. אני בשבוע שעבר צפיתי בערוץ מתחרה שלכם, ואני רואה את רמי לוי מסתובב עם הכתבת בסופר שלו, ומראה שאין שמן זית על המדפים. ואת יודעת מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי שהילד שהרג את ההורים שלו בוכה אחר כך למה הוא יתום. הרי היבואנים בעצמם לחצו כל הזמן, כל הזמן, ושיאבדו אותנו לנושא של היבוא. היום המדינה משועבדת לנושא של היבוא, ועשתה טעות דרמטית. ולא עזרה וסייעה ליצרנים המקומיים. ומה שקורה בפועל, אם אני מדבר על רמת הנגב, לאזור שלנו, שהיו שם כ-7,000 מטעי זיתים, ולא מפסיקים לעקור, כי בעצם מה שקרה בשנים האחרונות, הסתמכו יותר על היבוא, במקום
לחזק את ההתיישבות, לחזק את ההתיישבות בקרקע. כן, אבל רשתות השיווק טוענות שיש אפשרות לקנות מהיצרנים פה בארץ, אבל המחירים בשמיים. הם יכולים להגיע מה? ל-35-40 שקלים לבקבוק, לעומת מה? 13 שקלים לבקבוק מיובא? אז זה בדיוק העניין שהייצור ירד באופן משמעותי, כי כל הזמן עוקרים. אבל זה ביצה ותרנגולת, אולי אם לא תעקרו, אז לא יצטרכו לייבא, כי... אבל, סליחה, אבל בשביל להמשיך לגדל את מטעי הזיתים, צריך איזשהו ביטחון כלכלי. החקלאים לא יפסידו פה, כל שנה מפסידים כסף. מה אתם דורשים? נורא פשוט, אנחנו אומרים שאם המדינה פתחה את היבוא באופן מוחלט, והייתה כבר הסכמה לפני כמה שנים, לעבור לתמיכה ישירה בחקלאים, אז מה שקרה בפועל, פתחו את היבוא, הורידו את המכסים, אבל התמיכה לדונם לא יצאה לפועל, לא שילמו את מה שהתחייבו. עד רגע זה, עד עכשיו, עד הימים האחרונים, בעצם מה שקרה, שהמדינה לא עמדה בהתחייבות שלה. ואנחנו שומעים בימים האחרונים, אחרי שפתאום הבינו שאי אפשר להסתמך על היבוא הזה וצריך לעזור ליצור המקומי. השאלה היא מה יקרה כשהמדינה כן תחליט בסוף לתמוך, אבל לא יישארו עצים. אנחנו רואים עצים רק הולכים ונקרטים. 200,000 עצים, זה סכום מטורף. לכן צריך לעשות את זה כמה שיותר מהר, שהחקלאים יתחילו להבין שיש להם גב. ואנחנו מתחילים להרגיש, לפי הפרסומים האחרונים, שבאים ממשרד החקלאות וממשרד האוצר, שאכן הם הבינו שחייבים לחזק את הייצור המקומי, שיהיה לנו פה ביטחון, שלא יקרה מצב שאנחנו משועבדים ליצרנים בספרד או בטורקיה או בירדן. ואני אתן לך דוגמה קלאסית. לפני כ-20 שנה המדינה הייתה בבצורת, אני רק אזכיר לך את הנקודה הזאת, ולא היה מים פה. ואז ניהלו מסע ומתן עם הטורקים, ואמרו נתחיל להביא, כמעט נחתמו הסכמים עם הטורקים, להוביל מים במחליות לישראל. אגב, הטורקים מסרבים לייצא שמן זית, נכון? תקשיבי לסיפור עד הסוף. מדינת ישראל קיבלה החלטה ללכת להתפלה ולא לסמוך על אחרים בשביל להביא מים. כי מים ומזון זה מוצר בסיסי, בלי זה אי אפשר לחיות. לכן אנחנו צריכים להיות מדינה חזקה ועצמאית, ולייצר כמה שיותר את המזון במדינת ישראל, להבטיח מזון לתושבים. רק תפסיקו לקרות עצים. יפה, אז אל תהרגו אותנו, אין לנו ברירה, אנחנו נהנים לקרוא עצים. תתמיכה. אין לנו ברירה. ונפסיק לעבור. תסייעו לנו, ההפך, אני רוצה עוד 20,000 דונם בנגב שיטו עצים. אנחנו נראה ירידת מחירים של שמן זית. תקשיבי טוב, כל דונם שמוקרים בנגב נתפס על ידי, לא רוצה להגיד ולא רוצה להאשים אף אחד, אבל אנחנו יודעים על ידי מי הוא נתפס. אנחנו חייבים לשמור על הקרקעות האלה. כן. ולייצר לעצמנו לביטחון המזון למדינת ישראל. ולהפסיק להסתמך על מדינות אחרות שהנה, כן. ההסתמכות הזאת מביאה שאין שמן זית במדפים. טוב, אני רוצה שנקריא את תגובת משרד החקלאות, שאומרים לנו במשרד החקלאות מאמינים שאין ביטחון מזון לאוכלוסייה בלי חקלאות, ואין חקלאות בלי חקלאים. רק לאחרונה העביר המשרד החלטה משמעותית להגדלת כמות העובדים הזרים בענף ב-9,000 עובדים נוספים. במקביל, פועל המשרד להורדת עלויות הייצור, לרבות טיפול בעלויות המים. המשרד פועל מול משרד האוצר לתקצב תמיכות ישירות בחקלאים, בכלל ענפי החקלאות כנהוג במדינות מערביות. ואכן, לפני כמה ימים סוכם מתווה התמיכה במגדלי הזית. ועם הדברים הללו אנחנו נסיים. תודה רבה חברים. לילה טוב.